משהו לפני כן, שזלאטן איברהימוביץ' הודיע שהוא יפרוש מהנבחרת בתום יורו 2016. וואו. זה יכול לקרות, זאת אומרת, כבר הערב. וואו, אוקיי. לא מפתיע, אבל ידיעה מעניינת, טוב, יפה, תודה. אדיר ונונו נמצא איתנו. תודה לך. לא, נתת לי עדכון. היי אדיר. חוקרת השפעת הטכנולוגיה על ה-NBA במגוון דרכים. יפה, תרגמת את ביג דאטה למונחים שאנשים מבינים. כן, זה מה שעשיתי? אמרת יכול להיות, טכנולוגיה. בלי להתכוון. אז מה זה ביג דאטה? גבר, כמו ששאל אותי מישהו פעם. אז טוב, ביג דאטה זה כמו שזה נשמע, נכון? אין סוף הנתונים שאנחנו אוספים. ביג דאטה, כן, נתונים גדולים. נכון, על ההתרחשויות במציאות, אנחנו עושים את זה היום. זה התחיל קצת אחרי שנת 2000, ועושים את זה כמעט בכל דבר. Waze זה דוגמה נפלאה לסיפור הזה, נכון? הם אוספים נתונים על המשתמשים שלהם, מתי הם נוסעים, לאן ומאיפה, באיזה שעות, כמה פעמים בשבוע ועוד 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 ועוד. ואחרי זה אפשר לעשות עם הנתונים האלה, זה באמת השאלה הקשה, מה עושים עם הנתונים האלה? נכון, לאסוף את הנתונים זה יחסית קל, השאלה הגדולה זה מה עושים איתם. כרגע זה מקדם מיגרנה, מה שעל המסך. תסביר מה עושים עם הדבר הזה. ביג דאטה ב-NBA. ב-NBA משנת 2013-2014 מותקנות 6 מצלמות בתקרה של האולם ומודדות 25 פעמים בשנייה כל התרחשות. התנועה של הכדור, השחקנים, אנחנו יודעים איזה שחקן שומר על מי, מאיזה מרחק מהסל, איזה גובה הוא קפץ, אבל אלה הדברים הפשוטים. שוב, העבודה הקשה של הקבוצות זה לחלץ מהנתונים האלה דברים בעלי משמעות. בדיוק. אנחנו יכולים להגיד, טוב, השחקן הזה מכדרר 8 פעמים לפני שהוא מוסר, זה נחמד, אבל אין לנו הרבה מה לעשות. אבל אפשר לגלות מהדברים האלה, למשל, למי ממש לא נוח ללכת שמאלה, מי פחות טוב כשהוא עולה לזריקה חצי מרחק מכדרור, את מי אתה יכול, את מי אתה צריך לאלץ לקחת שלשה למרות שלא בא לו, וכו' וכו' וכו'. לגמרי, איזה אזורים הוא זורק לא טוב, ואיזה פיק אנד רול עובד ואיזה פיק אנד רול לא עובד. אבל זה עדיין הדברים הפשוטים. אנחנו יודעים שטורונטו, הם אמנם עבדו 5 שנים בפיתוח קוד כדי לחלץ את הנתונים שחשובים להם. מה שהם עושים, הם מריצים מין סימולציות כאלה. הם אומרים, מה היה קורה אם היינו משחקים נגד אוקלהומה סיטי כשהם שומרים על סמול בול. והם מריצים את זה על המחשב. הם לא באמת צריכים לעשות את המשחק הזה בפועל ולראות מה יצא כדי להתכונן למשחק הבא. הם עושים את הסימולציות האלה. אנחנו יודעים, אדיר, שבוא נגיד, הגורו של הדבר הזה ב-NBA הוא דרל מורי מיוסטון, שאפילו הגיע לרמת התנגחות עם כל מיני שחקנים, צ'ארלס ברקלי ואחרים, שאומרים, חנונים לא משחקים כדורסל, כן? אתם תתעסקו עם המדע שלכם עד מחר, אבל תנו לנו לשחק. אז יש באמת שאלה של בלנס, כי באיזשהו שלב זה גם יכול להיות קצת מעיק. אתה רוצה כן לראות שחקנים עובדים לפי אינסטינקטים, אתה רוצה כן לראות שחקנים מכריעים בדרך השכונתית. גם כמה שחקנים בכלל יכולים להבין את כל מה שרוצים מהם לפי... היום אין להם ברירה במידה רבה. כמה תוך כדי משחק ברור, אבל השאלה עד איזה רמה זה מגיע. באמת, הוא צריך לעמוד בזווית הזאת ולא הזאת, וככה יותר טוב וככה. נכון, זו שאלה שמאמנים שואלים את עצמם. עד כמה אני משתף את השחקן שלי באזורים שמהם הוא צריך לקלוע, מה יקרה בפיק אנד רול. ואני אגיד בעוד סוגריים אחד, לפני שניתן לך להשיב, שבמידה מסוימת זה גם מאבק דורות. כאילו, המאמנים המבוגרים בוודאי פחות נוח להם עם זה, כי הם רגילים לדברים שלהם. והמאמנים הצעירים לא יכולים בלי זה, כי הם חיו כבר את הדור של האייפונים והטלפונים החכמים בכל מקום וכו'. אני מסכים, אבל זה לא לגמרי נכון, כי פופוביץ' למשל, שהוא די עתיק, ואנחנו מכירים את זה, עד כמה הוא אוהב את הדבר הזה. אז יש כל מיני תרגילים שאפשר, אתה יודע, לדבר עליהם באופן ספציפי, אבל גם זה התחיל מכדורגל. הסיפור הזה של המערכת הזאת, אגב, היא מערכת ישראלית, שבמקור הייתה החבר'ה האלה שפיתחו אותה ב-2005, עבדו בצה"ל במערכת לעירות טילים. הם עשו, נכון, מין ניתוח אופטי של טילים וניסיון ליירט אותם, ומשם זה הגיע. הם ניסו את זה בליגה הישראלית. נקודות החום על המגרש? גם נקודות החום על המגרש, גם אנחנו יכולים לנסות להבין איזה, שוב, הפיק אנד רולים האלה זה דבר נפלא. כי זה מוחשי לנו, כלומר, אנחנו גם יכולים לראות את זה בעין, אבל גם ביג דאטה יודעת לתת לנו תוצאות ספציפיות. גולדן סטייט, אנחנו יודעים שדריימונד גרין וקרי, הפיק אנד רול שלהם עובד מצוין, ואוקלהומה סיטי פירקה את הסטטיסטיקה הזאת, פירקה את הביג דאטה, את כל הנתונים האלה כדי לראות איך מתמודדים עם זה. כן, מה הנטיות של כל אחד, אנחנו יודעים שיש גם לדבר הזה כלי נשק נגדי, כי סטף קרי יש כל מיני תוכנות שלא מאפשרות לו לדעת מראש לאן האורות הולכים על המגרש, יש לו מין איזו סימולציה כזאת של אור צהוב, אור אדום, אור ירוק, ולפי
ולפי זה הוא צריך להחליט. אז כאילו זה כבר מלחמה על מלחמה, כל אחד עונה על זה. ממה שאנחנו רואים, דרך אגב, כולם מעללים למשל את לברון בימים אלה על מה שהוא עשה בסדרה. בחלק הראשון של הסדרה, כשגודל עוד היה בריא, עד 3-1, ולפני שהוא נפגע בגב, הוא, אני חושב, מקסם את היכולת לנתח את הביג דאטה, כי הוא שלח את לברון לכל הנקודות שהוא לא סובל להיות בהן, וזה עבד מושלם. נכון. נכון. אז הם עושים את זה לכל דבר, ואמרתי, הם מריצים גם סימולציות על כל סוגי ההתקפות האפשריות, כל סוגי ההגנות האפשריות. ובעניין הזה של גולדן סטייט, הם הצליחו לפרק את הפיק אנד רול המאוד מאוד יעיל הזה בין דריימונד גרין לקרי, כי הם הצליחו לנתח את מה יקרה סטטיסטית אחרי פיק אנד רול כזה, האם דריימונד גרין בכמה אחוזים הוא יוצא החוצה, אם הוא יוצא ב-80% לזה, לזריקה מהשלוש, אז אנחנו יודעים להוציא את השומר שלו החוצה וכן הלאה. בפלייאוף שזה גם בסדרות, ותמיד נגד אותה קבוצה, אז אני נורא מבינה את זה, אבל למשל בעונה הסדירה שמשחקים יום אחרי יום ולא זוכרים אם הם אתה מקבל דוח מקוצר. זאת אומרת, עדיין משתמשים בזה הרבה. עדיין משתמשים כי הם אוספים נתונים שוב, זה כבר 2.5, 3 שנים כבר, שאוספים נתונים מכל הקבוצות, וזה הרעיון שב-2013-2014 קומישיונר החליט לכל הקבוצות, לכפות על כל הקבוצות להשתמש במערכת הזו, והן חייבות לשתף את הנתונים עם הקבוצות האחרות. היתרון שכל קבוצה מפיקה זה איך היא מנתחת את הנתונים, מה היא עושה איתה. וזה המאבק הוא על המוחות הגדולים, כן, האנשים שיוצאים מהקולג'ים ואפשר לקחת אותם בכסף סביר. מי שיודע ליישם את זה יותר גם חשוב. מזכיר כמובן את מאניבול ועוד כל מיני דברים כאלה. נכון, אז זה מתחיל מבניית הקבוצה וזה נגמר בסטטיסטיקה. קח אותנו, מה למשל? ראיתי ניתוחים משוגעים של האזורים. לא, זה בסדר, אני אשם. אני פשוט מתרגש מזה. האזורים שבהם שחקנים מוסרים בהם, גילו שלברון לפני שנה אוהב ללכת לצד ימין ולמסור ולקלוע רק מצד ימין. מה זה? אז זה אלה חגיגות, כן. בעיניי זה פשוט דוגמה נפלאה לכניסה של המדע והטכנולוגיה. מה זה המשקפיים האלה? זהו, אני לא זוכר ששנה שעברה שמו משקפיים כשהציעו את השמפניה, זה היה נראה כמו, נכון, איזשהו מה זה, augmented reality או מה? אבל עכשיו הם מפחדים לפגוע בעיניים, החבר'ה, אז הם שמו את המשקפות האלה, אבל והטכנולוגיה... זה לא משקפיים של augmented reality או לא, זה פשוט, זה המשקפיים של הבריכה. האמת היא שגם זו הזדמנות מצוינת ללברון, כי הוא סגר חוזה $1 מיליארד עד סוף החיים עם נייק, אז בוא נכפה על כולם על הדרך להשתמש ב... כנראה זה לא קרה במקרה. כן. אבל הנה, הטכנולוגיה הזאת מגיעה לכל מקום, זה לא רק המערכת שדיברנו עליה עם 6 מצלמות ואין סוף האינפורמציה, אלא הנה דוגמה לאוזניות, שהן לא אוזניות שמע, הן אוזניות שמשדרות אותות אלקטרומגנטיים למוחות של השחקנים. גולדן סטייט משתמשת באוזניות האלה באימונים, ומה שהאותות האלה אומרות לשחקנים, לשרירים של השחקנים, זה עכשיו נכון לפניכם מאמץ גופני אינטנסיבי מאוד, ומכינים את השרירים לסוג האימון הזה. אחרי זה, כשהם מגיעים למשחק, השרירים כבר מאומנים לקראת סוגי מאמץ. אפקט פבלוב כמעט, לגרום להם לרייר לפני שהאוכל מגיע. מעבר לכך, אנחנו גם יודעים שהשימוש בטכנולוגיה מאוד קריטי כשאתה קולט שחקן צעיר. זה מה שהאמריקאים אוהבים להגיד אפסייד, למי יש אפשרות להתקדם הרבה. ברמת מסת שריר, ברמת קליעה, ברמת פיתוח יכולות מסוימות שלא היו לפני, ואנחנו רגע לפני הדראפט, אז תן לנו את האינפוטים שלך בעניין הזה. אז מדברים עכשיו על בן סימונס וברנדון אינגרם כשתי הבחירות הראשונות בדראפט, הם עדיין, כולם מפחדים שזה יהיה סם... מספר 3 ב-84, כן, סמבוי. לפני ג'ורדן, סמבוי. יש חשש שניהם, הראשון בין סימונס הוא מין גרסה כזאת של לברון. גם מדברים על זה שיש לו הרבה אפסייד ויש לו תכונות שמזכירות מאוד את לברון. יש לו חולשה לעומת לברון במסירה וראיית המשחק. החשש הגדול זה באמת בדטרמיניישן שלו. זה משהו שאנחנו לא יודעים לאתר בסטטיסטיקה, ובקולג'ים, לא בכל הקולג'ים מותקנת המערכת הזאת, ולכן סטטיסטיקה מאוד חלקית שם לפחות, אבל ראו שהוא לא יודע לשחק או חלש יותר במשחקי חוץ בן סימונס, וזה מאפיין של כוכבים. כלומר, כוכבים משחקים טוב גם בחוץ, אין הבדל במשחק שלהם בין משחקי בית למשחקי חוץ, אז זה החשש העיקרי שלו. אפשר לדבר על ברנדון אינגרם, אני לא יודע עד כמה זה מעניין, אבל הוא מזכיר מאוד את דורנט, גם ביכולות הקליעה, גם במוטות ידיים הרחבות ובמוביליות שלו. על המשחקים של מכבי יש ביג דאטה?
אז המשחקים של מכבי אין. בארץ אני שמעתי לפחות שירושלים מתכננים או התחילו להשתמש במערכת הזאת. היא עולה $100,000 לשנה. טליה הרימה לך להנחתה, היא רוצה לשמוע על בנדר עושה בנדר. לא רואים בסטטיסטיקה. זהו, וזה אולי החשש הגדול שלהם, אבל מדברים באמת על בנדר במונחים של ראיית משחק, במונחים של מוביליות, של הגנה טובה על שחקנים 3, ונראה, אם עד חצי שנה דיברו עליו כבחירה שלישית, רביעית, היום מדברים עליו בחירה שביעית. 7, כן. צ'אד פורד שישב כאן באולפן, שהוא הגורו הגדול של הדרפטים, אז הוא העריך שהוא יהיה בטופ 5, טופ 10 בטוח, אבל הוא עם הזמן קצת מאבד גובה, אני לא יודע מה הסיבות, לפעמים זה גם סתם אינטרס של קבוצה, את מי אתה צריך באיזה עמדה, אבל הרבה אנשים בארץ שלא כל כך מכירים NBA או לא ממש עוקבים וכולי, לא מצליחים להבין מה הם רואים בבנדר הזה. ובעצם זה משקל, גובה, מסה ויכולת קליעה מזוקקת כבר די טובה. נכון, הוא קולע 38% בליגה, בווינר הוא קלע, בליגת ווינר הוא קלע מעל 38% מהשלוש. שזה נפלא לשחקנים ב-NBA היום, במיוחד בגובה שלו, הוא 2.12. כן, 2 יותר, לפי דעתי קצת. כן, בין 2, נכון, יכול להיות 2.12, 2.14. יודעים שהוא הולך לבנות מסת שריר, בטח ב-NBA עם כל החיישנים שיש להם וכל האימונים המשוגעים האלה. אתה קודם הזכרת שלברון, נכון, משקיע $1.5-2 מיליון בשנה בתזונה ואימונים וכן הלאה. אז אולי לא $2 מיליון בדיוק על בנדר, אבל הולכים להפוך אותו לשחקן גדול, כי זיהו בו, אני חושב, הדברים שקראתי, את הראיית משחק היפה הזאת, את ההתאמה ל-NBA של היום, ששחקנים מספר 4, מספר 5, צריכים לדעת לזרוק גם משלוש, וצריכים שתהיה להם ראיית משחק טובה. לאן זה עוד יכול להתפתח, העניין בשימוש בנתונים, להשתכלל? כל הזמן עובדים על זה, זה כאילו מין, זה מדע לגמרי. כלומר, האופן שבו הם משתמשים בנתונים האלה זה מדע לכל דבר. הייתי בסלואן אנליטיקס קונפרנס בבוסטון, שם זה ממש, כאילו הנרדים, הם לא נרדים, הם חבר'ה שעושים אנליטיקס ואוהבים כדורסל ופשוט יודעים לעשות מתמטיקה, והניתוחים שם הם באמת עד הקצה, אבל אנחנו רואים שנופלים איכשהו בנתונים האלה. תמיד כשאנחנו משתמשים בנתונים אנחנו שוכחים איזשהו נתון, והכל עלול לקרוס לנו, והדוגמה יפה בעיניי זה הדוגמה של האווארד, שהוא לא בין החוסמים הגדולים, הוא לא בין 5 החוסמים הגדולים בליגה, ועדיין אנחנו מדברים עליו מאוד יפה, ומה שעשה קירק גולדסברי, שהוא היה פרופסור בהרווארד, עכשיו הוא עובד בספיירס, הוא אמר, אנחנו שמים לב שלהאווארד יש חסימות בלתי נראות, כי מה שהוא עושה, הוא פשוט מונע משחקנים להתקרב לצבע. כשהם רואים אותו, הם מפחדים. משני זריקה, זה נקרא גם. נכון? ואז מורי ראה את הניתוח הסטטיסטי הזה, וגייס את האווארד אליו, אבל לא כל כך הצליח. לא עבד. נכון? לא עבד להם, וזו שאלה טובה, למה זה לא עבד. יכול להיות שהם, נתון שגולדסברי לא לקח בחשבון, זה שיכול להיות שזה שהוא מאלץ אותם לזרוק מחצי מרחק, דווקא משאיר אותם לבד מחצי מרחק, במקום 40% מחצי מרחק, שזה הממוצע פחות או יותר ב-NBA. אני הייתי מוסיף לדבר הזה את מה שקובי בריינט אמר עליו, פלוס את העובדה שהוא עבר ניתוח בגב, ולסנטר זה קטלני הדבר הזה, הוא לא מתרומם כמו שהוא התרומם בעבר, הוא כבר לא יכול לשחק יום אחרי יום, הוא כבר לא צעיר כל כך, כל החבילה הזאת. וגם לא כל כך הסתדרו, הוא והרדן לא הסתדרו מ-day one. נכון. טליה שאלה לגבי הפיתוחים אפשריים, אני אומר, לא הפתיע אותי אם יבוא יום ולכל שחקן יהיה אוזנייה, ומישהו יגיד לו באוזן מה הוא צריך לעשות עכשיו על המגרש בלייב. כמו שיש בפוטבול הקורטרבק, זה גם מה שיכול לקרות מתישהו. יכול להיות. אתה רואה תרגילים, אנחנו לא יודעים הכל הרי, ומה שכן מצליח לדלוף, נכון, אנחנו לפעמים חושבים שהתרגיל שהמאמן מסרטט איזה שיטת מצליח. זה עבד לנו באימון, אנחנו מכירים כדורסל, הוא ילך מפה לשם, אבל הדברים שדולפים, וחלק מהתרגילים שממש ראינו על המגרש, אנחנו יודעים שהם ממש מבוססים על סטטיסטיקה. למשל, דיון וייטרס, שהייתה לו בעונת רוקי שלו, מין חולשה כזאת, למשוך לכיוון הוויק סייד, לברוח מהוויק סייד. אז היו עושים פיק אנד רול רחוק ממנו, פארקר ודנקן, זה משחק מפורסם, והוא נמשך כל כך לכיוון הפיק אנד רול הזה, שהוא השאיר את ליאונרד פנוי בפינה לשלשה. הדבר הזה כל הזמן עבד על וייטרס, אנחנו רואים את זה עם קווין לאב שכל הזמן עובדים עליו, אלה תוצרים של קווין לאב גם פיק אנד רול שלך ושלי יוצר לו בעיות, וטליה יכולה להיות בצד פנויה לשלשה, כתמיד. לא היית צריכים מערכת בשביל זה. לא, אבל כתמיד זה היה מאוד מעניין, אדיר וענונו, אנחנו שמחים שבאת לאולפן, תודה רבה. תודה. מזכירים לכם את המועמד.